אוקיי, אנחנו התחלנו אתמול סעיף ב' בסימן תפנון ג', נחזור עליו שוב ונראה את המשנה בועה בפנים. אומר מרן, העושה עיסה מן החיטים ומן האורז, כלומר אם הוא עושה בצק שהוא מורכב מקמח של חיטה ומקמח של אורז, אם יש בה טעם דגן יוצא בה ידי חובתו בפסח. אז אתה צריך לטעום את החיטה הזאת, את הפת הזו, את הפת שיצאה ממיקס, מתערובת של חיטים ואורז, ואם יש בזה טעם דגן, אדם יוצא בידי חובתו בפסח. כלומר, למרות שאנחנו אמרנו לאל שמצה מאורז היא לא נחשבת מצה ולא יוצא בידי חובה, וצריך שיהיה מצה מחיטים או מסעורים וכו', אם ערבבת חיטה ביחד עם אורז, אז הקטגוריה היא האם יש טעם של חיטה או לא. אם יש טעם של חיטה, הרי שזה מצה, למרות שיכול להיות שהאורז הוא הרוב. לא כתוב לנו פה כמות מינימום, לא כתוב כמה צריך להיות התערובת, העניין הוא הנקודה של הטעם. אם יש טעם דגן, מספיק, וזה חידוש עצום, כי ממה נפשך? אם האורז לא קשר למצה, כלומר צריך לעשות מצה מחיטים, אז מה זה מועיל לי שיש פה טעם דגן? איזה מין חידוש זה? אבל כך מרן השולחן ערוך פוסק, על פי דעת, על פי המשנה במסכת חלה ודברי הרמב״ם. בואו נקרא את המשנה ברורה, ננסה להבין קצת יותר לעומק את הסעיף הזה. ויש מנהג או איסור, אני לא יודע, לא לאכול את המצה בפסח? כן. איך הוא טועם? אם זה אסור? לא, הוא קודם כל, הוא טועם את זה, יכול לטעום את זה גם בליל הסדר, אם יש טעם אוכל אותה, אם לא אוכל מצה רגילה. עבדו חמי. חוץ מזה, המנהג לא לאכול מצה זה רק מנהג, זה לא איסור, וגם זה, יש כאלה שנוהגים, יש כאלה שלא. אלה שנוהגים, נוהגים מראש חודש, אבל לפני ראש חודש אין בעיה. אז הוא טעם, הכין את זה לפני ראש חודש ניסן וטעם את זה. אומר המשנה ברורה, סעיף קטן י' ד', אם יש בטעם דגן, אנחנו חכם אמירה, בסימן תפנון ג' סעיף ב', משנה ברורה סעיף קטן י' ד'. אם יש בטעם דגן, ומשמע, אומר המשנה ברורה, דאפילו אין בה עיסה שיעור חיטים כדי שיהיה כזית בכדי אכילת פרס, גם כן יוצא בה כשאוכל כזית מן העיסה, אף על פי שהעיקר בו הוא האורז, ובאורז אינו יוצא משום מצה כדי לעיל. שנאחה, כיוון שמחוברים ביחד, טבע האורז להיות נגרר אחר החיטים, וכשמתחמץ החיטים מתחמץ גם כן האורז, ולאחי דינו כחיטים, וכל זה בחיטים ובאורז. אבל אם ערב קמח חיטים עם קמח דוחן וחי גוונה, או אם ערב קמח של שאר מיני דגן עם קמח אורז, ועשה ממנו מצה, אינו יוצא בידי חובתו בשיש בטעם דגן, אלא אם כן יש בקמח דגן שיהיה כזית בכדי אכילת פרס, דהיינו שבכל פרס ממנה יהיה בכזית מקמח דגן, שבשיעור כזה חשבינן כל העיסה כולה כדגן, ויוצא בידי חובתו כשאוכל כזית מן העיסה. אני קראתי את הכל בנשימה אחת, למרות שזה סינית בשבילכם, אבל בכל זאת אני ממשיך, אחרי זה אני אסביר. ויש אומרים, כאן אני רוצה רגע אחד. הדגן פה הוא לא נותן טעם? ויש אומרים, אני ממשיך במשנה ברורה, שאפילו בחיטים ואורז אין יוצאים ידי חובת מצה, אלא בשיש בחיטים באורז כדי אכילת פרס. ובשאר מיני דגן, אפילו בכדי אכילת פרס, נמי לומני להחשובי כל העיסה ככולה דגן, אלא אם כן יש רוב דגן ומיעוט אורז או שאר מינים. דאז בטל האורז ברובה והווה ככולה דגן. ולכתחילה נכון לחמיר בשל תורה כסברה האחרונה, ובשעת הדחק יש לסמוך הסברה הראשונה. אוקיי, אז אני אסביר לכם עכשיו מה קורה פה בסעיף הזה. זה סעיף מסובך, אבל ברגע שאתם תבינו אותו, אז הכל יהיה קל. אוקיי? אז בואו קודם כל נראה מה אומר המשנה ברורה. אומר המשנה ברורה, תראה, נאמר פה בעצם חידוש גדול. מה נאמר פה בשולחן ערוך? נאמר פה שברגע שיש לי קמח של חיטים וקמח אורז, והרבבתי אותם יחד, לשתי מזה בצק, ועשיתי מזה מצה, אני צריך לטעום. אם יש טעם של חיטים, אני יוצא ידי חובת מצה. למרות שיכול להיות שהרוב זה אורז.
וכאן הוא מוסיף עוד נקודה שלכם היא לא מוכרת כל כך, אבל הוא אומר, למרות שאין כזית בכדי אכילת פרס. אני רוצה שנייה, נכון, אני רוצה שנייה להסביר את המושג הזה שנקרא כזית בכדי אכילת פרס, כדי שתבינו למה המשנה ברורה דן לי פה על שיעור של כזית בכדי אכילת פרס. מה העניין? בדרך כלל, מה שאתם מכירים את המושג כזית בכדי אכילת פרס, אכלתי כזית בשיעור של פרס. שיעור של אכילת פרס זה 4 דקות. כמה זה פרס? זה 4 ביצים, כן? זה 4 ביצים. זאת אומרת, 8 כזיתות. אז אם אכלתי כזית בשיעור שלוקח לאכול 4 ביצים, שזה 8 כזיתות, זה השיעור לגבי ברכה האחרונה וכו' וכו' וכו'. זה מה שאתם מכירים בגדול במושג הזה שנקרא כזית בכדי אכילת פרס. אבל יש עוד נושא. לצאת ידי חובה. מה? את הזמן הזה אתה צריך. אם אני רוצה גם כזית מצה, כדי לצאת ידי חובה שאכלתי אותו בשיעור הזמן, אני צריך לאכול כזית בכדי אכילת פרס, אותו דבר. או אם אני צריך לברך ברכת המזון, אם לא אכלתי כזית בכדי אכילת פרס, לא אכל ברכת המזון, וכן על זה הדרך. או כל דבר, כל אכילה. גם בורא נפשות, גם על המחיה, גם על העץ וכו'. אבל, יש עוד מושג שמדבר על כזית בכדי אכילת פרס, אוקיי? אני אסביר אותו שנייה אחת. דווקא נדבר על חמץ ומצה, בסדר? אני אקח את הדוגמה הזאת, הרמב"ם מביא אותה להלכה בהלכות חמץ ומצה, ממנה אנחנו ניקח. והיא מתייחסת לגבי תערובת של איסור בהתר לגבי מלכות. אני אסביר. אם אדם אכל כזית של בשר נבלה, בסדר? בשר נבלה יש לו כבש, מת הכבש. בן אדם קמצן, אבו קומונה, לא רוצה לבזבז כסף, לוקח את הכבש הנבלה הזה, אוכל אותו, אומר עכשיו, מת לא נורא, יאללה, נאכל אותו. על כל כזית שהוא אוכל, הוא לוקה. חייב 40 מלכות, נכון? יופי. עכשיו, מה קורה אם הוא לקח את הכזית של האיסור, או לא משנה כמה, וערבב אותו בתוך בשר של היתר? זאת אומרת, יש לו בשר טחון כשר, לקח בשר טחון טרף, ערבב אותו, ואכל אותו. אז יש לנו כלל. אם הוא היה בטל ב-60, אם הוא היה בטל ב-60, מותר לאכול, נכון? אסור לערבב לך תחילה, אבל יתערב לי. טרף בקשר פחות מ-60, בטל ב-60, מותר לאכול. אם זה לא בטל ב-60, אסור לי לאכול. למה אסור לי לאכול? יש לי? לא. אז, למה אסור לי לאכול? נותן טעם. בסדר, נותן טעם, נו. אם אני עכשיו לוקח, נניח שיש לי 50 קילו בשר כשר, בשר טחון כשר, וקילו בשר טרף. התערבב לי ביחד. יש 60 או אין 60? אין 60. מותר לאכול או אסור לאכול? אסור לאכול. אני עכשיו לוקח קציצה אחת. בעצם אני רוצה מתמטית שתגידו לי. כמה אחוז של טרף לכאורה אמור להיות פה? אם זה מעורב פיקס, שמתי את זה באיזה צנטריפוגה. 1/50. שזה אומר? באחוזים? זה 2%. יש לי פה 2%. 1/50 זה 2%, נכון? יופי. אז אם יש לי 2%, עכשיו אני לוקח קציצה, כמה יש בקציצה? 2% 30 גרם. נגיד שיש בקציצה 30 גרם, נכון? כמה יש בתוכה הטרף? חצי גרם. מה זה חצי גרם? חצי גרם אתה משגע אותי? מה התשובה? מה התשובה? למה אסור לי לאכול את זה? כי זה לא בטל ברוב. מה התשובה? למה אסור לי לאכול את זה? אל תגיד לי מה זה לא. למה אסור לי לאכול את זה? למה אסור? איפה כתוב בתורה שאסור? כתוב בתורה שאסור לאכול כזית. יש פה כזית? נו, מי רוצה עוגיה? מי שיענה יקבל עוגיה, נו. חצי שיעור. מה? חצי שיעור. אתה רוצה עוגיה? אמרתי מי שיענה יקבל עוגיה. מה זה חצי שיעור? יפה מאוד, גם טוב. אבל גם עוגיה. ואתה הבאת את העוגיות האלה? אתה? איך ידעת? אתמול הבאת שתייה, אין לו השתייה. אני לא יודע. מה זה חצי שיעור? לא, לא, אני לא... אביר לגידון, לא בשביל לא, אני חייב להוריד במשקל, מה זה? אתה בדיאטה? אני חייב להוריד במשקל כדי... העוגיות האלה, אני אוהב אותן מאוד, פתחתי בשביל שאני אוכל לאכול גם כן. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות. אמן! נהיו נשמת יהודית בצרה.
לעילוי נשמת יהודית בצרה. כן, אתמול קברו אותה. אה, כן? אתה יודע, הבת שלה הביאה את הארון מאמריקה לפה, קברו אותה בהר המנוחות, אחרי 3 שעות טסה בחזרה. אז לא, לא אתמול, שלשום, מחילה שלשום. הרב ציונבי, זכר צדיק לברכה, היה בפנמה, עושים כל פעם שנולד בן, לילה לפני הברית, עושים לימוד זוהר. קוראים לזה החלבים של דל אס. בית יצחק. ככה קוראים לזה החלבים. זה מה הולך? היו פותחים שולחנות. הוא לא נוגע באוכל. היה שותה וויסקי, ואם היה פיסטוקים או שקדים, אוכל מעט. אבל אני לא אוכל בשום מקום. לא אוכל. אני, לפעמים הייתי אוכל. מה? לא תחסום שוק. יושבים שם על זה. יום אחד, היה איזה ברית יצחק של אחד מהעשירי הקהילה. וחכם ציון יושב, אני יושב לידו. תמיד משאיר אותי לימינו. זה מה שכולם קוראים בזוהר, אנחנו חידושים, קושיות, תירוצים. והביאו... כמו סלמון, פרוסות של סלמון, אבל איזה דג לבן, לא יודע איזה דג זה. מה זה לבן? כמו סלמון, אבל לבן, אתה מכיר? בקיצור, איתו מה נראה לך חמציון? קוראים לזה באנגלית white fish. תודה רבה. אמרתי דג לבן, מה? לא, לא, קוראים לזה white fish בשבילך. הליבוט, אם זה לא... אה, אולי זה הליבוט, אולי הליבוט, כן. הליבוט, כן, או זה או זה, כן. בקיצור, אני רואה חמציון מושיט מזדג, אוכל מהדג, תקעתי עליו ככה כאילו, הרב, מה? אמר לי, אני לא אוכל, אבל הדג הזה, אם אני לא אוכל אותו, הוא אוכל אותי. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מה זה חצי שיעור? אני לא הבנתי. חצי שיעור פירושו של דבר פחות מכזית. אסור לאכול מהתורה כזית, לא אסור כזית. אם אתה אוכל כזית, אתה מקבל מלכות. אם אתה אוכל חצי כזית, לא מקבל מלכות. אז מותר? אבל אסור כי זה טרף. ברור שזה טרף, אבל אם אני אוכל חצי כזית. אז זה מותר. מותר לי לאכול? לא. אומרת הגמרא במסכת יומא פ"ו, חצי שיעור אסור מן התורה. כלומר, למרות שאין מלכות, אבל התורה אומרת לך אפילו פירור של נבלה אסור. מלכות אני לא נותן עד כזית. אבל אם אתה אוכל אפילו פירור אסור. אבל בלי מלכות. יופי. עכשיו שאלה. עד כאן אנחנו כיתה א', עכשיו עולים לכיתה ב'. אם אני לקחתי את הבשר התחון, הבשר התחון קילו, שמתי אותו בתוך, כפי שאמרתי, 50 קילו. אז אתה אומר לי, אם אני לוקח קציצה שלי פה 2%, אסור לי מהתורה לאכול, אסור לי לאכול, אבל אין מלכות. באיזה כמות שאני מערבב טרף עם כשר, אני מערבב אותם יחד, באיזה כמות אני כבר יהיה מלכות, או שאף פעם לא יהיה מלכות, עד שאני לא אוכל כזית נטו. זה המחלוקת שהרב אמרנו בין הרמב״ם לזה, שהיית צריך שיהיה נפרד, לא אמרתי לך כזה דבר בחיים. אבל על זה דיברנו בעל המחיה, אני זוכר... נכון, אבל לזכור חצי זה יותר גרוע מלא לזכור כלום. למה? כי עכשיו אתה מתבלבל. אין שיטה כזאת בעולם שאם אני מערבב בשר טרף עם כשר, בגלל שזה מעורבב אין מלכות. לא. לא, יש מלכות. יש מלכות. מאיזה כמות יש מלכות? מאיזה כמות? כמה אחוז? 2%, 3%, 4%, 5%, 10%, כמה? ובכן, התשובה היא, אם כאן מגיע המושג הזה, ברגע שיש כזית בכדי אכילת פרס, אם יש תערובת של כזית בכדי אכילת פרס, או במילים אחרות, אם יש לי 1/8 טרף ו8 כשר, אוקיי? או 8, שמתוכם 1 טרף ו7 כשר, זה נקרא כזית בתוך פרס. והכמות של ה8 היא פי 3 מ-27 גרם? לא, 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 לא. כן, ברור. כדי שיהיה כזית. בדיוק. זאת אומרת, לא, אני אומר אפילו בכמות של קילוגרמים. אם יש לי קילו ב-50 קילו, גם אם אני אוכל כמה שאני אוכל, אין מלכות. ברגע שיהיה לי קילו בתוך 7 קילו, קילו טרף
בתוך 7 קילו כשר והרבבתי אותם, זה נקרא כזית בכדי אכילת פרס. כלומר, יש לי יחסיות בין כזית לפרס. פרס זה 8 זיתים. אז כמה אני צריך לאכול? ואז כמה אני צריך לאכול זה שאלה מצוינת, זה כבר כיתה ג', אבל תן לי לגמור שנייה את כיתה ב'. קודם כל, אם יש לי כזית בכדי אכילת פרס, יש מלכות. אוקיי? בוא נדבר באחוזים שנייה. תגיד לי כמה זה 1 מ-8, כמה זה באחוזים? נו, אתה מתמטיקאי. כמה זה 1 מ-8? פשוט. 15. אה? 15 בערך. 15? איך הגעת ל-15? 1 מ-8. 1 מ-8 זה 15%? לא, 1 מ-10 זה 1. לא, הפוך. 12.5% 12.5% זה בדיוק שמינית. בסדר? ואם נאמר שפרס זה 6, זה 3 ביצים, יש מחלוקת אם זה 6 ביצים, אם זה 4 ביצים או 3 ביצים. אם זה 6 ביצים, אז אם זה 3 ביצים, אז זה 6 כזיתות. אז כמה זה 1 מתוך 6? 6 זה... נו? זה... כמעט 17. 16.666666 עד ארצות הברית. נכון? אמירה! עוד שנייה הולך בארצות הברית להתחיל לגרוף מיליונים, תדע איך תעשה חשבון? יש מחשב. אז אם יש כזית בכדי אכילת פרס, זה שיעור שיש בו מלכות. ואז בא גדעון ושואל שאלה מצוינת. אוקיי, אבל כמה אני צריך לאכול? כמה אני צריך לאכול? יש פה שתי אפשרויות. אפשרות אחת אומרת, אתה צריך לאכול כזית טרף. בשביל לתת מלכות אני צריך לאכול כזית טרף, נכון? אז כמה אני צריך בפועל לאכול? כדי שאני יודע שאכלתי כזה יתערף, כמה אני צריך לאכול? 27 כפול 8. מה? 27 כפול 8. זאת אומרת, 4 ביצים. זה המחלוקת בעצם, פה המחלוקת, נכון? באמת, אותה המחלוקת בין הראש לבין הרמב״ם, רבנו חיים. אתה איתי או לא איתי? אתה לא איתי. אני שומע מספרים, אבל אני שומע. אם אתה לא יכול, מה יש לך, שערה בעין יש לך? לא יודע מה יש לי בעין. יש לך תה קמומיל? יש תה, יש ברמי, יש. יש לך תה קמומיל? כן, באתי לשור, אני, כן. בסדר, תשים אותו בתוך כוס עם מים פושרים, אחרי זה קח צמר גפן תמרח את זה, זה יעזור לך. או תיקח משחה. בקיצור, אתם שומעים? אז אם אני רוצה לחייב מלכות, יש ראשונים שאומרים, צריך לאכול את כל הפרס, ואז ברגע שאכלתי פרס שלם, ברגע שאכלתי 4 ביצים, בעצם מתמטית אכלתי כמה? כזית של איסור. ואז יש מלכות. זה הכי פשוט, מוסבר, הגיוני. טוב. ובאיזה זמן? 4 דקות. חייב שיהיה 4 דקות. ודאי, ודאי. 4 ביצים ו4 דקות. פשוט. לאכול את כל הזמן. כן. יש מי שסובר, זה רבנו חיים הכהן, לא הלוי, הכהן. רבנו חיים הכהן. בסדר? רבנו חיים הכהן סובר שברגע שיש כזית בכדי אכילת פרס, גם אם הוא יאכל כזית בלבד מכל התערובת, כזית בלבד, לוקח עליה. יא חביבי, אם אכלתי כזית לבד, כמה טרף בעצם אכלתי? לא 2%, אמרנו... אם זה 27 גרם כזית, 28 גרם זה כזית, אז אכלתי 3.5%. 3.5 גרם, סליחה. 12.5%, אבל 3.5 גרם. על 3.5 גרם אתה רוצה לתת לי מלכות? כן. למה? כי ברגע שזה מעורב בכמות כזאת, כבר על כזית יש איסור. זה שיטת רבי חיים הלוי, רבי חיים הכהן. בסדר. לא כל כך מבין אותה, אבל זו שיטתו. ראשון, ודאי. כן. סתם שאלה מעניינת. מה אם האיסור הוא מאוד מועד, אבל נותן טעם חזק ב... רואים אותו ממש בפועל. שלשום היית בשיעור. שלשום היית בשיעור. לא היית שלשום? מתי היית? ביום ראשון? היה פה באחד הימים, באתי בסוף. חמישי. הרב אתמול דיבר על זה משהו. אני יודע, אתמול הוא לא היה. אם הוא היה אתמול, הוא לא היה שואל היום. בוא נזכר במה הרב אמר אתמול. מה הרב אמר? אי אפשר לאכול את השמן כבש לשמן. מה אמרתי? לפני החמץ,
מה? דיברתי אתמול על זעפרן? זוכר? מה אמרתי? קודם כל יש שתי סוגי זעפרן. דומיננטי. אמרת שאם יש לך את החמש... אתה אל תזכור את הסיפורים שאני מספר. אתה יכול לזכור את הסיפורים, אין לי בעיה. אבל הכי חשוב לי שתזכור את ההלכה. הנה, הרב לוי עוזר לי, שאם הוא דומיננטי פחות מהשיעור, אז הוא כן מחייב אותך. למה? כי הוא הדומיננטי, הוא המעמיד. הוא לא המעמיד, אבל הוא נותן, היו שני דוגמאות. עוד דבר המעמיד, או מילתא דאבידא לטעמא. דבר שעשוי לטעם. אם הוא עשוי לטעם, הוא נותן טעם, אפילו שהוא פחות. כן, אבל אי אפשר לדעת את הטעם בהבדל בין טרף לכשר כשאתה טוחן אותו ואתה שם לו פלפל ואתה שם לו מלח וזה וזה. בשר ושומן כבש. אתה לא יודע לטעום, כי אתה לא שף. אבל תן לשף מקצועי, הוא אוכל לך בולונז, הוא אומר לך בדיוק מה יש שם, 17, 18, 19 דברים, אחרת הוא לא שף. אז הרב, לא הבנת, אני אמרתי, הוא שאל, אני אומר שאם אתה מעביר בשר כבש טחון, כשר וטרף ביחד, אתה לא טועם את זה בכלל, אי אפשר לדעת את ההבדל. אם הוא כשר או טרף, שניהם בשר כבש, אה, זה ברור. כן, כן. לא, הוא נתן רק שומן לקחת, טרפה, רק שומן טרפה עם בשר. זה מה שעושים היום. אתה מבין? אתה לא הבנת אותו, אני הבנתי את השאלה שלו. הוא שואל... עושים שומן כבש, מעבבים אותו עם כל הזה. בקיצור, בוא נחזור לעניינים. אז קודם כל, הבנתם מה זה כזית בכדי אכילת פרס? הבנתם או לא הבנתם? נו! הייתה לי שאלה, אני לא מבין את כל העניין של הפרס הזה. פרס? מה זה פרס? אז תשאל, מה אתה מתבייש? למה בדיוק קבעו... בוא נגיד הוא אכל את זה פחות מארבע דקות או יותר מארבע דקות. מה, אני לא מבין מה ההבדל. אתה לוקח אותי עכשיו לשאלות אחרות, אני אענה לך, אבל אתה לוקח אותי לשאלות אחרות, זה לא הנושא שלנו. סליחה, אני... זה לא הנושא שלנו, כי אנחנו מדברים בסדר. אבל נסביר לך, לא, שאלת, אני פה בשביל ללמד, אני לא באתי בשביל ללמוד. אם אתה רוצה ללמוד, הייתי יושב בבית שלי, עומד עם איזה ספרים לבד. כאן אני בשביל ללמד, אז אל תתביישו לשאול. רוצה לשאול, אני אענה לך. תראה. פרס. פירושו של דבר חצי, קודם כל. לא פרס, גיפט. פרס זה half, חצי. זאת אומרת, מלשון פרוסה. נכון? לקחת לחם, פרסת פרוסה. הלא פרוס לרעב לחמך, והעניים מרודים תביא בית. פרוס זה לפרוס. עכשיו, בזמנם היה להם שיעור של לחם. לחם, שהיו אוכלים אותו, כל סעודה לוקחים לחם, קונים בבוקר, חוצים אותו לשתיים. חצי בבוקר, חצי בערב. זה נקרא פרס בבוקר, פרס בערב. זה היה הכמות של חכמנו שערו שבן אדם אוכל, שיעור אכילה. אוקיי? אוכל חצי לחם. בכיכרות שלהם, לא, היום הוא תאכל חצי לחם, אתה תקבל חסימת מעין. אבל פעם, היה להם לחמים יותר קטנים, חוצים אותו לשתיים. חצי בבוקר, חצי בערב. זה נקרא פרס. פרס זה חצי לחם, אוקיי? שבעצם, אותו פרס שהוא שנוי במחלוקת ראשונים בין 3 ביצים ל-4 ביצים, מחלוקת רש"י ורמב"ם, לא משנה, נניח 4 ביצים, ניקח את השיעור של 4 ביצים, בסדר? זה הכמות שבן אדם אוכל לסעודה. כשאתה יושב לאכול סעודה, אדם נורמלי, אוכל 4 ביצים. תגיד לי, אני אוכל 4 ביצים? אני לא מפחד מסלמונלה, בקושי ביצה אחת אני אוכל ביום. 2, איך 4 ביצים? לא, אתה אוכל ביצה, אתה אוכל סלט ירקות, אתה אוכל פרוסת לחם, אתה אוכל קצת טונה, תרכז אותם יחד, זה שיעור של 4 ביצים. במילים אחרות, 216 גרם. זה כמות האכילה. היום, אתם יודעים כמה אדם אוכל בארוחה ממוצעת משקל? יודעים או לא? כמה? מנה בשרית זה 160 גרם, 100 גרם פחמימות, 80 גרם ירקנית, ועל ארוחת צהריים ש... ארוחת צהריים. בין 120 ל-160 גרם זה מנה בשרית. אוקיי. 120-100 גרם זה פחמימה, ו-80 גרם של ירקנית. זאת אומרת 320 גרם סך הכל, בן אדם אוכל. וארוחת בוקר או... אתה יכול סלטים, זה המנה הזאת. וארוחת בוקר כמה אדם אוכל? ארוחת בוקר... אתה לא יודע, ארוחת ערב? אה? של שבת, ארוחת ערב זה תמיד
כן. אוקיי, אז הוא אומר היום אוכלים 320 גרם, בזמן הגמרא אוכלים 220 גרם. היו צדיקים, מזונה מתברך במאיהם. היום אנחנו אוכלים הרבה. אוקיי, עכשיו, כשחכמים, או כן, כשחכמים באו וקבעו, אז בעצם לא חכמים, חכמים הגדירו, אבל חכמים הגדירו מה שהתורה אמרה. כשהתורה אמרה, למשל, לא תוכל לאכול, כל נבלה לא תאכלו. מה זה לא תאכלו? אל תאכלו את זה בצורת אכילה. אמרו חכמים, כמה זה אכילה? כמה זה אכילה? יש לי הלכה למשה מסיני. בא משה רבנו, אומר, השם לימד אותי בהר סיני, מינימום של אכילה, שאני מגדיר את זה כאכילה, זה כזית. כזית 27 גרם, לצורך העניין. כלומר, אם אתה אכלת חצי כזית, אכלת. זה לא נקרא אכילה. אדם יכול לאכול פרה, אדם יכול לאכול עוף, אבל יש מינימום שנקרא אכילה. כמה המינימום שנקרא אכילה? כזית. למה הלכה למשה מסיני? לא יודע למה. בסדר? אבל אחרי שההלכה למשה מסיני קבעה לי שמינימום של אכילה זה כזית, כלומר, כדי לחייב מלכות 40 על מי שאוכל נבלה, טרפה, דם, עזיר, חלב, לא משנה מה. כל דבר שאסור באכילה, צריך לאכול אותו, צריך לאכול כמות של כזית. יש לזה גם שיעור של זמן. מה יהיה אם אני אקח כזית, אני אוכל פירור, אלך, יחזור עוד שעה, עוד פירור. אלך, יחזור עוד שעה, עוד פירור. בסוף אכלתי אותו. אבל לקח לי 100 שנה לאכול אותו. אני יכול לחייב על זה מלכות? לא. אז באיזה שיעור אני צריך לאכול אותו? שיעור של אכילה נורמלית של בן אדם. מה זה אכילה נורמלית? כשאתה יושב לאכול ארוחת צהריים, אם ארוחת צהריים מורכבת מ-220 גרם, כמה זמן לוקח לך לגמור את הצלחת? אומרים חכמים, פשוט מאוד, כך, שים 220 גרם בצלחת, ותשב תאכל, בלי דיבורים, שב תאכל. ראית פעם זוג שהולך לשבת במסעדה, כמה זמן לוקח להם לשבת? הם יותר מדברים מאשר רואים. שעה שלמה, נכון? אבל כך פעם עברתי ברחוב, בשכונת הבוחרים, עולים שם, לא זוכר את השם של החוב, איפה ששלמה הפלאפל. יש שם נהגי מוניות בצהריים, עומדים שם, קונים פלאפל, אתה רואה אותם עומדים ככה, עומדים ככה, חסלים, כל אחד אוכל פיטה. כמה יש בפיטה פלאפל? 200 גרם, נכון? 200-250 גרם, בערך. הפיתה עצמה שוקלת איזה 70-80 גרם. נשים לפני את הכדור. אה? 4 דקות. יפה מאוד. לאכול פיתה אם אתה רעב, פחות או יותר מ-4 דקות. נכון. אני היום בדרך לשיעור, באתי לפה מירושלים, הגעתי הביתה ב-5:55. הילדים שלי הולכים לישון ב-7, שני הבנים הקטנים. 7:30. אז אני, אם אני מגיע לפני 7, אני משתדל להיכנס להגיד להם שלום, אחרי זה בא לשיעור. אשתי אמרה לי, אתה רוצה לאכול? אמרתי, בכדי אכילת פרס, אפשר? אמרתי, מה שאתה רוצה, טוב, שימי לי. שמה לי, 4 דקות, גמרתי לאכול. בסדר, אחרי זה לילדים, אבא, תגידי, תקריא את שמה פה, שם? בסדר, לא משנה. אבל כשאתה יושב לאכול נטו, בלי דיבורים, בלי קשקושים, אדם יושב לבד לאכול עם עצמו, ואין לך שעה, יאללה, פותח שולחנות ומרחיב את ליבו. אכל, תאכל, תגמור. לוקח, לא 4 דקות לאכול. זה השיעור שנתנו לך, כדי שהכזית שאכלת אותו, אם אכלת אותו תוך 4 דקות, יש מלכות. לא משנה, 4 דקות, 5 דקות. 7 דקות, 8 דקות. לא משנה. גם הרבה, 9 דקות. טוב, אנחנו רואים את זה בתור ברכת המזון הרב. אותו דבר. ברכת המזון על המחייה. כל מה שצריך אכילה. כשהתורה אמרה, ואכלת וסברת וברכת את השם אלוקיך, התורה אמרה לי, ואכלת וסברת. ואכלת זה אכילה. כמה זה אכילה? פרס. כזית. כזית. בתוך כמה זמן? בתוך כדי אכילת פרס. אוקיי? אבל התורה אומרת גם וסברת. צריך גם שיעור סביעה. טוב, זה השאלה אם זה מדאורייתא או מדרבנן. על זה אתה מתכוון? לא. על המזון? לא. מדאורייתא צריך וסברת. אין שאלה. אם לא סברת, אז חיוב ברכת המזון הוא רק מדרבנן. אבל יש לי שיעור של ואכלת ויש לי שיעור של וסברת. אוקיי? אותו דבר, כשאני צריך לאכול כזית מצה, בערב תאכלו מצות. התורה משתמשת במילה אכילה. כמה זה אכילה? כל מקום שכתוב לנו בתורה אכילה, מבחינת הזמן, זה שיעור של כדי אכילת פרס. קיבלת תשובה? עכשיו,
עכשיו, עד 120 אתה לא יכול לשאול אותי את השאלה הזאת. זה כבר קיבלת תשובה, אתה צריך לזכור אותה. זה הכלל, בסדר? אתה שוכח, לא נורא, לא תקבל הוגיה, אבל תזכור את זה. זה חשוב. זה חשוב כי כל ה... המסכת ההלכתית שלנו, בכלל, זה מסתעף לאלף צורות ופרטים והלכות וכו', אבל הכל הוא מושתת אחד על גבי השני, אחד על גבי השני. למשל, הנה עכשיו אנחנו באים פה ודנים על העושה עיסה מן החיטים ומן האורז. אנחנו הגענו להלכות ברכות, והגענו להלכות עם האכלות אסורות, והגענו, למה? כי הכל מובנה אחד על השני. אז אני רוצה עכשיו לחזור לענייננו. אז כאן בא השולחן ערוך ומחדש חידוש דין עצום. אומר, למרות שמצה שאמרה התורה חייבת להיות מצה מחיטים, אם ערבבת קמח חיטים עם אורז, ויש מספיק טעם של חיטה, למרות שהרוב הוא אורז, כשר. בא המשנה ברורה ואומר, מעניין, אם היו אומרים לי שצריך שיהיה כזית בתוך כדי אכילת פרס, כלומר שצריכה להיות יחסיות מינימום, שאומרת 1 חלקי 8 קמח חיטים ו7 חלקים אורז, וזה בסדר, אני עוד איכשהו מסתדר עם זה. למה אני איכשהו מסתדר עם זה? כי אני אומר, כמו שבמאכלות אסורות אמרו לי שאם יש לי כזית בכדי אכילת פרס יש לי חיוב של מלכות, אותו דבר במצה, אם יש לי כזית קמח בתוך כדי אכילת פרס של אורז, זה מועיל לי למצה. אבל הוא לא אומר לי את זה. הוא לא נתן לי שיעור מינימום. מרן אומר, העושה עיסה מן החיטים ומן האורז, אם יש בטעם דגן יוצא בידי חובתו, מספיק שיש טעם. אפילו שיהיה לך חצי כזית בכדי אכילת פרס. אפילו שיהיה לך רבע כזית, עקר יש טעם, מספיק. איזה מין דבר זה? זה הוא שואל. איזה מין דבר זה? לא! זה מה שלמדנו... אתה רואה מה קורה כשמחסירים פעם אחת משהו? לא, לא, לא. מרן אמר במפורש שלא. אז מה קורה? אז באה המשנה ברורה ואומר, זה לא חידוש שלו, כן? זה כתוב בראשונים. רק הוא מסביר לנו זה. הוא אומר, משמע, בואו נקרא את זה עכשיו. הוא משמע, אפילו אין בעיסה שיעור חיטים שיהיה כזית בכדי אכילת פרס. איך הגעת לכזית בכדי אכילת פרס? למה אתה דוחף לי פה כזית בכדי אכילת פרס? נו חיים, למה? כי כזית בכדי אכילת פרס זה השיעור היחסי הקלאסי, שכשיש לי תערובת כזו אני מחייב מלכות, אז אני אעשה לינקאץ'. אתה יודע מה זה לינקאץ'? איך אומרים לינקאץ' בעברית? קישור. קישור. אני אעשה קישור. איך אומרים בצרפתית לינקאץ'? לינק? לינק אנחנו אומרים היום, איך? תגיד, הרב בארמית. ליה. ליה? אהה, ליה. מה? הקש. הקש, נכון. זה לא בדיוק הקש. הקש זה מדמים דבר לדבר. לינקאץ' זה כבר קישור, זה ממש מקשרים. אנחנו אומרים, כמו שבהלכות מאכלות אסורות, אמרת לי, כזית בכדי אכילת פרס זה תערובת שהמיעוט הוא דומיננטי מספיק כדי לחייב מלכות, גם פה הוא דומיננטי מספיק כדי להחשיב את זה כחיטה. אבל אתה לא אומר לי את זה. מדבר על הכזית, על הזמן. גם אני לא דיברתי על זמן. אני מדבר על כמות כרגע. יש כזית בכדי אכילת פרס, שזה זמן. אני אוכל רק כזית, אבל אני מודד בדקות. זה לגבי ברכת המזון, על המחייה, זה אחד. זה כיתה ב'. כיתה ג' זה כזית בכדי אכילת פרס. כוונה, כמות. יחס של 1:8. בסדר? תזכרו את זה. אז הוא אומר, הוא לא מדבר פה. גם כן יוצא בה, כשאוכל כזית מן העיסה. הוא אוכל רק כזית, ויכול להיות שבכזית הזה אין אפילו לא גרם אחד של חיטה. אז איך זה מועיל? אף על פי שהעיקר בו אורז. ובאורז אינו יוצא משום מצה כדי לאל. שניחא, כיוון שמחוברים ביחד טבע האורז להיות נגרר אחר החיטים, וכשמתחמץ החיטים, מתחמץ גם כן האורז. אומר המשנה ברורה חידוש עצום, עוד פעם, זה לא חידוש שלו, זה חידוש של הראשונים, הרמב"ן כותב את זה ועוד. משהו מתחמץ? אמרנו שהאורז לא... יפה מאוד. אנחנו אמרנו שאורז
הוא... שצריך לעשות מצה, אכילת מצה, דבר המתחמץ. שמה? צריך לאכול מצה בדבר המתחמץ. בדיוק. מצה חייבת להיות רק בדבר המתחמץ. כלומר, שאם יש לי, וואו, איזה חידוש יוצא פה עכשיו, וואו, תקשיבו, יש פה, אתם, למה אני אוהב ללמוד איתכם? כי פה מתחדשים לי חידושים שלא מתחדשים בשום מקום. בזכות השאלות שלכם, אמת, תהיו בריאים. תקשיבו, עכשיו אני הולך לזרוק לכם תכף שצצת אותו. קודם אני אסביר מה אמרתי, אחרי זה תקשיבו. אנחנו אמרנו שהסיבה שאי אפשר לצאת ידי חובת מצה באורז, כי אורז לא מחמיץ. ומה שלא מחמיץ לא קשר למצה. למה? אני אתן לו מים, אערבב אותו עם מים. הוא יתפח, אומר לך, התפיחה שלו מסריחה, אחרי דקה זה מסריח. זה לא תופח, זה לא מחמיץ. אומר המשנה ברורה, זה כשאתה שם אורז לבד. אבל כשאתה לוקח קמח של אורז, מערבב אותו עם קמח של חיטים, יש השלכה כימית, שינוי כימי באורז עצמו. האורז עצמו מתחיל לתפוח כמו קמח רגיל. הוא שומע עליו כאילו, שלא יצטריח. כן, בדיוק, אולי הבקטריות של החיטה משליחות עליו, לא יודע מה קורה שם, הוא תופח. וכיוון שהוא תופח, אז הוא קשר למצה. שמעתם מה אני אמרתי? עכשיו בוא נראה מי ינחש, אתה מתאים לך לנחש גדעון, מה החידוש שיוצא מפה? בוא תנסה שנייה לחשוב טוב. למה צריך טעם? לא! מה החידוש שיוצא פה? אמירה! תעליך אני לא בונה עם המסכה הזאת, מה אתה עושה מסכה? לא עשית חיסונים? עשית שתי חיסונים או לא? כן. עבר שבוע מהחיסון השני? כשאתה שם מסכה אתה גם לא שומע, תבין? זה תופס לך את האוזניים, סוגר אותם. נו, מה אתם אומרים? שאם משהו לא מתחמץ, אמרנו שאנחנו אוכלים משהו... נו. מתחמץ. כן. ואז אתה... ומספיק שהוא לא מתחמץ, אז אותו דבר אתה יכול אולי להכניס את האורז ביחד איתו. כן. אולי, אני חושב, בתור מצה. מה קורה לאורז כשיש לידו קמח חיטים? מחמיץ. ולכן? אפשר לעשות ממנו מצה. אתה יודע שמי שאוכל עכשיו את העוגיות האלה, כיוון שאנחנו 30 יום לפני הפסח, הוא מקיים מצווה של ביעור חמץ. הוא מבאר אותו. אפשר לבאר חמץ או על ידי אכילה או על ידי שריפה. אז זה נחשב מ-30 יום? הזמן היחידי שיש מצווה לאכול חמץ במשך השנה, לא בסעודות שבת וכדומה, בין פורים לפסח. לכן בפורים שולחים לנו משלוח מנות, עוגות, ופלים, זה, שנקיים מצוות ביעור חמץ. נו! אומר פה שרק בחיטים ואורז זה יכול לצאת הדבר הזה, שאר דברים לא יכול להיות הציורים. אמת, נו, אבל לא מחפש חידוש, נו. הוא חידוש עצום. אני לא יודע אם הוא נכון, לא בטוח שהוא נכון, אבל אומרים באנגלית it makes sense, זה משמעותי, זה הגיוני, זה משמעותי. לפי דברי הראשונים האלה שמרן פסק אותם להלכה, יכול לצאת חידוש גדול, והוא שאם אני אעשה, פת, בצק, אוקיי? בצק, שיהיה מעורב בו קמח, חיטים ואורז, גם, לא בפסח, לא, לפני פסח, לא משנה, פסח, גם האורז עצמו יהיה חמץ! אתה שומע? אורז יהיה חמץ בפסח! כן, כי אם אתה אומר שכל הסיבה שאורז הוא לא נהיה חמץ זה כי הוא לא מחמיץ, אם אני אמצא איך אתה אמצא שהוא יחמיץ אז יהיה לי חמץ, אורז. אתה שומע מה זה? זה חידוש עצום. זאת אומרת, וזה מחויב, כי אם אתה מכשיר לי, את הבצק הזה למצה, זה אומר שאותו בצק, אם לא הייתי עושה אותו תוך 18 דקות, הוא היה נהיה חמץ.
זאת אומרת, נניח שערבבתי קמח חיטים עכשיו עם אורז, ערבבתי אותם, ויש טעם דגן, שזה השיעור, ועשיתי עכשיו לחם, אפילו שזה 90% ממנו, 90% ממנו, יהיה אורז, שמבחינה הלכתית, נגיד, בתערובת של חמץ, זה לא נקרא תערובת, כן כזה לכדי אכילת פרס, בזה יהיה מלכות! וואו, וואו, וואו. תקשיבו, זה חידוש עצום. זה דין מיוחד שרק לאורז התהליך הכימי הזה קורה רק בחיבור בין חיטה לאורז. לא יקרה בין שעורה לאורז ולא יקרה בין חיטה לדוחן. זה מה שהוא אומר בהמשך. אז היה צד שאולי אורז שמוערב עם... אני לא יכול לשנות אותה ברכה. מה? אני לא אשנה לו את הברכה. למה? אבל הוא לא יהיה מין דגן. לא, יהיה המוסי. הוא רוצה גם להשליך על מין, שיחשב גם כמין דגן? יכול להיות. כן? מה, שאני אקבל, שרל אותה המוסי והברכה, ועל המחיה? למה לא? למה לא? למה אתה מברך על אורז? כי הוא לא תופח. כי הוא לא תופח. כי הוא לא מין דגן. למה הוא לא מין דגן? כי הוא לא תופח. התורה לא אמרה לנו שיבולת שועל. זה בגלל התפיחה או שזה בגלל שיש את חמשת מיני דגן? כי הסיבה שחמשת מיני דגן הם נקראים חמשת מיני דגן, כי מהם אפשר לעשות לחם. מכל השאר אפשר לעשות לחם. אם אתה תצליח לעשות מאורז לחם, אז זה לחם. זה מה שכתוב פה. זהו, אמיר, לא ידעתי מה הרב חותר לשם. לא, אני לא חותר לדיני ברכות עכשיו, למרות שאתה צודק. גם בדיני ברכות זה יהיה. אבל יצא לנו נפקמינה עצומה לדיני חמץ בפסח. יצא לנו נפקמינה עצומה לדיני חמץ בפסח. זה חידוש מרעיש, מה שאני אומר עכשיו. באמריקה, בגלל זה אנשים לא אוכלים את האורז הזה בפסח? לא, יפה אמרת, אבל לא נכון. אבל למה יפה אמרת? כי באמת יכול מאוד להיות, אנחנו מוצאים שאורז הוא חמור יותר מכל השאר. הוא דומה, נכון, אבל עכשיו אנחנו מגלים שיכול להיות באורז סיבה נוספת. כיוון שאורז בתערובת של חיטה, תערובת מינימלית, הוא עץ. בסיר של אורז? אם היא נותנת טעם. היא לא תיתן טעם. אבל אם יהיה לך חמש חיטים, לא יודע כמה, והיא תיתן טעם, כל הסיר כולו חמץ. אתה מבין מה זה? לא, אני לא יודע בבישול, זה כתוב לגבי תפיחה, אני לא יודע בבישול. אבל אם תיקח קמח אורז, תערבב אותו עם קמח חיטה, כל הקמח הזה הוא חמץ. טריידר ג'וז. זה חידוש מרעיש וזה... מה? טריידר ג'וז באמריקה. איך? טריידר ג'וז, זה חברה של אוכל. אוקיי. בוא נגיד כמו יש חסד בזה. יש להם מוצר של טורטיאס. כן, אבל ממאיס. תערובת אורז עם קמח. אה, כן? כן. עכשיו אני חושב על זה, אני לא זוכר, והבעיה שיש לו באמת יותר טעם של קמח מאורז. אתה לא תואם את האורז הזה. כי גם פה יש טורטיות מתירס. אז עוד יותר גרוע. לא, הבעיה פה בארץ אין טורטיה מתירס 100%. הטורטיות בארץ הן לא מתירס? לא, הן מעובבים. לא, הן מקמח, פה בארץ עושים את זה מקמח. אני יודע, הטורטיה שעושים את זה מתירס, יש לה טעם כזה... במקסיקו אני אוכל, כשאני נמצא שם, עושים את הראפים האלה, את ה... כן, אני... השאלה... אבל כשהטורטיה של הטירס, כשהיא טריה וזה, יש לה טעם... לא צריך סלסה וצ'ילה קיצור, הבנתם חידוש? יצא לנו פה חידוש. יצא... אפילו לי. טוב, עכשיו נמשיך הלאה. וכל זה בחיטים ואורז, אבל עם ערב קמח חיטים, עם קמח דוחן, או ערב קמח ששר מיני דגים, קמח אורז עשה מנו מצא, אין הוא יוצא בידו חובתו ושיש בה טעם דגן, אלא אם כן, כאן הוא מדבר עכשיו על השאר, יש בה קמח דגן שיהיה כזית לכדי אכילת פרס. הוא אומר, אם זה קמח של חיטה, ביחד עם קמח של דוחן, או של תירס, או של דבר אחר, צריך שיהיה כזית לכדי אכילת פרס, לא רק טעם חיטה, כי כל הטעם חיטה זה נאמר דווקא באורז. אבל בתירס וכן על זה הדרך, צריך שיהיה כזית. ואז הוא אומר,
צריך שיהיה כזית לכדי אכילת פרס, דהיינו שבכל פרס מנה בכזית מקמח דגן, שבשור כזה חשבינן כל העיסה כולה כדגן, ויוצא ידי חובתו כשאוכל כזית מן העיסה. ואז הוא בא והוא אומר, כמה אני צריך לאכול? מספיק לאכול כזית מהעיסה. רק לאכול כזית. לא צריך לאכול את כל הפרס. למרות שבפועל, נכון? ואז מיד הוא אומר, ויש אומרים שאפילו בחיטים ואורז, לא, זה אחרי זה, עכשיו יש אומרים לגבי האורז. אבל בואו נראה פה בט"ז, תראו בשער הציון ט"ז. היינו שלא בעניין שיוכל כל האכילת פרס. בסברה זו לא נזכרת אלא ברעבד. ושאר הפוסקים לא הזכירו, הוא אומר המשנה ברורה, זה רק שיטת הרעבד, שצריך לאכול את כל הפרס. אחר כך מצאתי באור זרוע שגם הוא סביר עלה לדינה כהרעבד, וגם באורז וחיטים, היינה דווקא שיהיה בקשיור. אבל זה לא זכר שבעיינה שיוכל כל הפרס. טוב, עכשיו מה שהמשנה ברורה פה פוסק בסכינה חריפה, תביא לי רגע שוט שמו ינון. יש פה או שיש בחוץ? תביא לי רגע מבחוץ. מהסעיף הזה אני הבאתי הלכה חזקה מאוד. אז רגע, הרב אמר שלא חיים הכהן, אנחנו לא פוסקים כמו, מרן לא פוסק כמו, אז גם המשנה ברורה, נכון, המשנה ברורה הזה אנחנו לא מסכימים איתו, תכף תראה. אני הבאתי מהמרן הזה בסעיף ב' פה, לא רק, אבל גם מפה הבאתי ראיה חזקה מאוד לדיני ברכות, הכרעה בדעת מרן בסימן רשחית נגד הרב עובדיה. והרב יצחק יוסף, כשהבאתי את הספר להסכמה, הכל היה מסובך לו, אבל הסימן הזה שיגיע אותו. ולא ידע מה לענות. ישב עם הרב יצחק דניאל, שבוע וחצי על הסימן הזה. אחרי זה הוא כתב לי, תראה מה הוא כתב. בסימן י"ח, חלק על דברי מרן, אדוני אבי מורי ורבי, אני חלקתי כאילו, בחזון עובדיה הברכות שעל עוגות טורט וכדומה, די לברך על המחיה אם אכל כזית מתערובת שיש בתוכה שישית קמח. דיינו כ-17%. וכתב שאין זה דעת מרן. אני אמרתי שזה לא דעת מרן. ומוכרח שיוכל כל הפרס, ובשיעור כדי אכילת פרס, ולכן אינו מברך על המחיה אלא אם כן בג' תנאים. שיהיה בעוגה שישית קמח, שיוכל 170 גרם, שיאכל כל זה בשיעור אכילת פרס. ועל זה הוא כותב לי, אך לא צדק בזה. למה לא צדקתי? והערכנו בזה בספר ילקוט יוסף על ברכות העומד לצאת לאור בקרוב בעזרת השם ידבר. אז הוא אומר לי, בספר הבא אני אכתוב לך למה. טוב, אז אני מחכה. בינתיים לא יצא ילקוט יוסף הזה. עכשיו, בואו נפתח לכם פה, נראה את המשנה ברורה. ואחר כל זאת נפנה לראות דעת מרן גופה בזה. אני כותב. והנה, בהלכות חלה, ביורד הסימן שינחף דלת, פסק מרן כדעת הרמב״ם והרמב״ן, שעיסת חיטים ואורז, אפילו רובה אורז, חייבת בחלה. אפילו עם הרוב אורז. יש לי בצק, שהרוב אורז וקצת קמח, חייב בהפרשת חלה. והאין שם בתורי זהב וספתי כהן שהביאו מהבית יוסף, דהיינו דווקא בחיטים, שגוררים טעם האורז. מעניין, אני זכרתי שהיה כתוב טעם האורז. הוא לא אומר טעם, הוא אומר שזה גורר החמצה. עשה לי טובה, תביא לי רגע בית יוסף יורד הסימן שנחף ד', זה חשוב לי מאוד, כי זה נפקא מינה לחידוש שאנחנו אמרנו עכשיו. ולא בשאר מינים, כמו שנתבאר. וכן בהלכות פסח, פסק מרן, סימן תפנון ג' סעיף ב', איפה זה תפנון ג' סעיף ב'? פה אצלנו. הסעיף שלנו. פסק מרן שהעושה עיסה מן החיטים ומן האורז, אם יש בטעם דגן יוצא בידו חובתו בפסח, כי הרמב״ם, ולא צריך כזית לכדי אכילת פרס. ולא כתב הדין, מרן, אלא בחיטין ואורז דווקא, ולא בשאר מינים. וכן דעת כתב בית יוסף. ובמשנה ברורה כתב, שאם יהיה מעורב חיטים משאר מינים, כגון קמח, דוחן וכדומה, בעינן שיהיה כזית לכדי אכילת פרס. ולא סגי בטעם דגן, אלא שאין צריך לאכול את כל הפרס.
אלא רק כזית מן האיסה. ואין שם שער, הציון סיף קטן תזית, זה מה שראינו עכשיו. והיינו נגד צברת הרעבד, שמצריך לאכול כל הפרס. ואחר המחילה, לא ידעתי, מנה לשם הרע נפסוקן נגד דעת הרעבד. איפה הוא ראה את זה? כיוון שסברה זו של אכילת כזית בלבד מן האיסה, היא רק לשיטת רבי חיים הכהן. אך מרן, הרי סבירה לכשיטת הרמב״ם, והרמב״ם סובר שצריך לאכול את כל הפרס בשביל ללקוט. ואם כן, לת לכלל אי סברה דכזית התערובת, יהפוך אותה להיות כולה מן החיטים. כיוון שהרמב״ם סובר שבתערובת איסור, צריך שיוכל הפרס כולו. אז למה שהמשנה ברורה יגיד את זה? המשנה ברורה, הוא לפי שיטתו. כי הראש פסק כמו רב חיים הכהן. גם הרשב"א והאור זרוע שהביא שם שוברים שצריך לאכול כל הפרס. וכן היא דעת מרן כאמור, כיוון שאכילת כזית בלבד הוא חידושו של רבי חיים הכהן. הוא ראה עוד בזה בספר ויזה יצחק זעפרני, שכתב שלהלכה נפסק כשיטת רבי חיים הכהן, וכפי שנתבהר לא דק בזה, דעת מרן מוכרחת כדעת הרמב״ם, שצריך שיוכל כל הפרס ולא רק הזית. ואם כן, אני אומר, אחר הודיענו אלוקים את כל זאת, הרי ברור שמרן סובר להלכה כדברי הרמב״ם, ולא כמו רב חיים הכהן, גם בדיני איסור ויתר. שהרי לפי מה שנתבהר, כל יסוד דינו של הרך הכהן הוא מכוח המשנה בחלה. ולשיטתו צריך דווקא כזית בכדי אכילת פרס. רב חיים הכהן אומר שבסעיף שלנו צריך כזית בכדי אכילת פרס. למה הרמב״ם מוכרח לפרש שהקמח של החיטים משפיע על האורז? למה הוא לא אומר שיש כזית בכדי אכילת פרס? כי הוא לא סובר כמו רב חיים הכהן. הוא סובר שאם יש כזית בכדי אכילת פרס, אתה צריך לאכול את כל הפרס. לכן אומר הרמב״ם, יש פה דין מיוחד באורז חיטי. ממילא, מפה אני למדתי להלכות ברכות. וכיוון שמרן פוסק כמו הרמב״ם, על כוכך פליג עלי בזה, על רב חיים הכהן. אין בחלה, אין בשאר איסורים. וכיוון שכן, גם בנידון דידן במחלוקת הגינת ורדים והפרח שושן לגבי ברכה אחרונה, שכפי שנתבהר היא מחלוקת הרמב״ם והרך הכהן, ומרן סובר כמו הרמב״ם, כן פשוט וברור שדעת מרן שצריך שיוכל כל הפרס כולו. כדי שיהיה לו כזית חיטה שלם, ובפחות מכן אינו חייב ברכת על המחייה. כלומר, אם יש לך עוגת טורט, שהעוגה הזאת היא, יש בתוכה 17% קמח, ועוד 83% של ביצים, ושל שוקולד, ושל סוכר, ושל זה, ושל זה, ושל זה, ושל זה, אין בעיה. זה ברכתו מזונות, אבל כדי לברך על המחייה אתה צריך לאכול את כל הפרס, אתה צריך לאכול 4 ביצים, והספיק לך לאכול כזית. זה מה שבעצם אני הוכחתי מהסעיף הזה שלנו. הבנתם? טוב, עכשיו בואו נראה שנייה את שין חפדה לצעיף ת' כי מעניין אותי אם באמת זה עניין של טעם או זה עניין של תפיחה כמו שהמשנה ברורה אומר פה. אף על גב דרובה אורז אחי אמרין על פרק כל הזבחים, כתב הרשב"א, משמע שלא אמרו אלא עושה איסם אורז וחיטים, לפי שהאורז נגרר אחר החיטים, אבל שאר המינים אין נגררים. אז הוא לא אומר אבל על הטעם. אז אני טעיתי, שאמרתי את המילה טעם. לא, כן, אבל צריך שיהיה בטעם דגן. ברגע שיש בטעם דגן, אז מה נגרר באורז? לא הטעם, אלא ההחמצה. ברגע שיש טעם, נגרר ההחמצה. וואי, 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 וואי. אתם מבינים, זה יוצא מפה, אוקיי, אז בסדר. אז מה שהמשנה ברורה אמר בעניין של התפיחה, זה אמת. אז יוצא מפה דבר נפלא. יוצא מפה, כפי שאמרתי, זאת אומרת, אתם יכולים עכשיו לבוא ולשאול שאלה. עכשיו אתה תתפוס תלמיד חכם, איזה תלמיד חכם שאתה רוצה, אני אומר לך, ותשאל אותו, האם יש אפשרות שאורז יהיה אסור בפסח בידי אורייתא? מצד עצמו. מצד עצמו. לחידה. לחידה.
אורז! בלבל את המוח. זה מנהג של האשכנזים, לא אוכלים אורז. אנחנו החלביה, אוכלים אורז. ריז בפסליה. נכון? ובכן, תדע לך שלא. שיכול להיות מצב שהאורז יהיה, האורז עצמו יהיה איסור דאורייתא. איך? אם היה איתו קצת קמח חיטים, קמח של החיטים עושה איזה סוג של מוטציה באורז, שזה מתחיל לתפוח. היה איתו באיזה שלב? מה? היה איתו בזמן הבישול? לא בישול, בזמן הלישה, שהוא לש, עושה ממנו עיסה, עושה ממנו בצק. הוא גם צריך 18 דקות. הוא גם צריך 18 דקות. כן, קמח. יופי, הנה חידוש עצוב לדינה. שמחתי מאוד. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.